תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להתפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לאטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעצוב ידיים גם בימים קשים. אפילו בימים קשים, לא, אפילו בימים קשים. כמה שמוכרח בינתיים זה שבוע או כבר כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע זה עמוק בפנים. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לאטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים גם בימים קשים. הם צחקו כל כך עד שקיביתי את האור. קו הרשת נמחק, נחצו הגבולות. זה בכלל לא משחק, זה למות או לחיות.